אני בעצם הולך לשאול אותך כמה שאלות. מאיפה היית רוצה לטוס שעוד נתן? 5,000 שקל או דולר. אני רוצה שאת עכשיו תחזיקי את המתקן הזה, בסדר? פה יש לנו פתק. תחזיקי את הפתק בצד ימין. שמי, אני רוצה לטוס ליפן. שם יהיה איזה טיול במוזיאוניה. והבזבז סכום של 5,000 שקל, אל תדאג, אני אקנה גם לך משהו. תודה רבה. מה שאני אעשה, אני אתן לך לפרוק לך מה שאתה רוצה, ואתה תשמור אותו על עצמך. לא תראה לי ולא תראה לקהל. עצור. כל אחד זורק את המספר הראשון, את הקלף הראשון שעולה לו בראש. מוכנים? 1, 2, 3. יש לך בעיית שידור, אתה צריך לשדר למרחק. עכשיו איך משדרים למרחק? מה צריך? צריך אנטנה. אז הבאנו לו יואב, הבאנו לו אנטנה של לוויין, כי יש פה הרבה אנשים. עכשיו הוא הולך לשדר לכם את הקלף. עכשיו, אתה משדר? לשדר. יופי, עכשיו למי יש טלפון פה? להרים את הטלפון שלו. כולם ניכנס לטלפון שלכם, ניכנס לטלפון וניכנס לווי-פיי. ונראות אם הוא משדר לכם בווי-פיי. מלכה עלי שחור. כן? איזה קלף? מלכה עלי שחור. מלכה עלי שחור? זה נכון, יואב? שידור מדהים. שידור מדהים. חבר'ה, כל הכבוד. אני אמרתי שחור. אם בא לנו בדיקת הדבר שלה, תפצצי את הנייר שלה, יופי ותזרקי אותו פה, בין שאר הניירות. איך אנחנו נמצא את הדבר שלה בעזרת? המכשיר המהפכני שמוצא את הבאות. הסופר דופר, מיני קופר, בלנדר. שימי עוד אחד. מוכנה? 1, 2. השלישי. אמורה להיות הטבעת של הריסים. תפתחי בבקשה את הנייר ותקחי את הטבעת. תפתחי, ובוא נראה אם הטבעת של הריסים. לא, יש לה טבעת. יש לך חתיכת גזר לפני. אבל אני אפצה אותך. 20 לי, 30 לי, 50 לי, משהו אחר, חכי, יש לי פה. יש לי פה מספריים ענקיות, משהו. את יודעת מה? את יודעת מה? יש לי פה סורגניה, אולי משהו טעים. תפתחי את הסורגניה. עם היד, עם היד. תפתחי אותה לחצי. האם יש משהו בסורגניה? זה שלי? תעשי, תרים לי עם האצבע. הטבעת שלה בתוך הסופגניה. כדור. מי שתופס ככדור, ראשון. אבא מתוק. יאללה. מה שאני רוצה, שאתה, מתוך כל המספרים שיש פה, תיתן 5 לילדים שעומדים פה. לעמוד עם המספר מקדימה. יופי, תעמוד במספר מקדימה, יפה. עידן, תוציא את המחשבון שלך בטלפון, בסדר? עכשיו עידן, יחשב במחשבון את הסך של כל המספרים האלה, תעמדו כדי שתוכל לראות את המספרים. ועוד 3, 2, 4. ועוד 3, 3, 9. ועוד 25. וזה כבר שידר לי לכל הראש. הדפיס אותו בתוך הראש שלי, נכנס למעטפה, ושאני ארים את הכובע שלי, כמו שאתה תראה, את הכובע הרומני שלי, יש פה מעטפה שכתוב עליה נבואה. עכשיו, בנבואה הזאת יש מספר שאתה תקריא אותו כרגע. האם המספר תואם למספר שיש לך במחשבון? תואם. חבר'ה, מחיאות כפיים! מה יש בתוך השקית? ישבתי והכנתי כל מיני פתקים צבעוניים, עם תמונות עליהם וכיתובים, ואת תוציאי 3 פתקים מבפנים, בסדר? תוציאי 3 פתקים. כמה עושה? עושה 3? שאת תחליטי למי את נותנת כל פתק. תתני לכל אחד מהם פתק אחר. הפתק שלך, יש בו ציור, בציור יש איזה משהו ממובן כזה, אני צודק? יופי. קופסת מתנה? כן. מצוין, מצוין. מספר, 2 ספרות. 86?
כן. כן? כן. תגידו כפיים. הפתק שלכם, יש משהו מסתובב. אמת. נכון? יש דביבון, עם שתי אותיות. אמת. ג' וה. והמספר שלך הוא 1, 2 ו-0. שתי גלילים, באמצע זה ספר תורה, בתוך הגלילים. המספר שם 2, 4 ו-2, נכון? יופי, שימו לב, כל אחד תגיד לי את המספר שלה. 120, 242, תראה לך הגנה פה. עד חנוכה, נכון? שמח! למה חג חנוכה שמח? 11, זה 89, זה 348. למה כל 448? כמעט קריאה של חג חנוכה שמח.